טוב, אני איתי, אני מזיכרון יעקב, אני דתי. התחביבים שלי זה לשחק פוטבול ובריחה וגלים. טוב, יש לי מלא חברים. כן, ואני הכי... כן, מה? לא שמעתי. מה? שבוע טוב, שבוע ושבוע טוב. די, זה מפסיק, די. את האמת שיש לי חברה, היא מגבש, היא ממש טוב דאמר, כן, גם זה לא שם, אבל לא, אני... התחלתי. את האמת שאני יורש תוכן. מישהו חיפש את יורש תוכן? את האמת שכן, אני יורש תוכן. טוב ששאלת, אני יורש תוכן. כן, אני יורש תוכן, לא עשיתי טיול הכנה. כן, יורש תוכן. טוב, אז אני מעייני בת חפר. אני מעמק חפר. אז ככה. אני לא צריך להגיד, אבל כמובן שיש לי את ההנחות לכל הבגדים בארץ. לא אמרתי כלום. אז ככה, הייתי בגיבוש עוקץ. התחלתי לגיבוש. יצאתי קצת פוסי. נחתכתי משימורים. הלך לי אצבע. התבחיינתי למיטב כמובן שאני אקבל עוד גיבוש. הצלחתי. טוב, קצת אני אספר על ההורים שלי. אבא שלי מסדר אותי בכל החיים. הוא דאג לי למגורים בכל מקום. אחי, אם אתה צריך משהו, דבר עם אבא שלי. מה קורה, נועם? היי דור. אפשר להגיע לדבר איתך? כן. תשמע, אני חייב לצאת ליד, זה היה של סבתא שלי, זה בסדר? לא. למה? קטע מכינה. ככה זה... אלה השנים הכי חשובות של החיים שלי. אני בירושלמית, זה מה אני עשיתי. אבל... אני, כולם יצאו לצעדת השרמוטות בגללי. למרות שאני בבאר שבע. אבל זה הלוויה. אני בפריפריה. ועדיין... אבל זה הלוויה. אז תפיל על עצמך, ותיקח את האחריות לידיים שלך. כי אם לא, אין לנו מה לעשות פה. טוב, חמודי. זוז מפה. לב, מה איתך? יש לי חבר. אריאלי, לא, שתית מזה? אתה שתית מזה? לא, קח את זה ממני, קח. יקיר? יקיר, איך היה לך השבוע? וואי, הסופה שלי, השבוע היה טוב, היה הרבה חברים, וואלה... נו מה, אלפסי, נו מה? אחי, חלאס. אתה כל פעם שאני מדבר, אתה נכנס לי בדברים, אחי. חלאס, אחי. אחי, זה לא מתאים. זה לא מתאים, אחי. אני לא מבין איך אתה עושה את זה. כל פעם אתה עושה את זה, חלאס, אל תכנס לי בדברים, אחי. אוף, אחי, זה מרגיז אותי, אתה לא מבין שזה מעצבן אותי? נו, מה נהיה? הלאה. אוי, זה טוב. ברוך סימן כמה, סעיף זין. חייב כל אדם... סליחה, אפשר לשאול שאלה? שאני לא עושה. די, לא אתם, אפשר לצאת סרטון מכל הפספוסים. מה זה? מה אתה עושה? סתם, אני מדגל קצת על... יש פה איזה משהו חדש שדברתי. מה איתך? מה יש לך שם? תביא. ניר, אפשר אחי? אפשר קצת? מה? תביא קצת. תביא. דניאל, קום אחי, קום. דניאל. דניאל, מצאו לך את הברקסים, אחי. איפה? אני זה אח שלי. מה אומר? בוא'נה, בן שרמוטה, אל תיגע בי ככה. מה יש לך? אני אתה יחיד, תרגע, אחי, מה יש לך? וואלק, מה אתה בא, אח שלי? מה אתה בא? אני אתה בן שרמוטה. שרמוטה, רף אבות זהד אותו. היי בנות, ערב טוב, קפול קאפ. היום אנחנו נעשה שיעור פילאטיס. צ'טורנגה, ידיים באוויר, מתפללת לאלוהים. כלב עומד, כלב רטוב. חתול בשיח. מיאו. נמר. כלב רטוב. טייגר. מעיין, שמור לי את האפונה. שומר. טוב, צ'טורנגה, קפול קאפ, ידיים באוויר, אלוהים. כלב רטוב, כלב בשיח, נמר.
טוב, אז בנות, היום עשינו שיעור מעיין האפונה. עשינו שיעור על כל שלושת הדברים. אז היה לי ממש כיף איתכם. מעיין האפונה. אורי, הגזר גמדי. הגזר גמדי וגם הלחם שיפון שלי. אני חייבת לחם שיפון? סבבה. תודה. היה שיעור ממש כיף, בנות. צ'טורנגה, קפונקאפ. מה היה בסופש, אחי? וואלה, היה סופש רגוע, אתה יודע, שברתי את הראש, הצלתי אנשים מתאונה, עשיתי סנפלינג, צנחתי ממטוס. וואלה, אתה יודע, היה סופש, אתה יודע, היה סופש רגוע. לא יותר מדי, הלכתי לבית חולים, הצלתי אנשים, אתה יודע, כאילו, וואלה, היה טוב, אתה יודע. לא יודע כבר מה יכלתי לעשות, אתה יודע, נהייתי ראש הממשלה על הדרך, אתה יודע. קיצור שולחן ערוך, סימן כמה. סעיף זין. סליחה, אפשר לשאול שאלה למרות שאני לא שייכת? בטח ראיה. ראיה! אז ככה, אני למדתי באוניברסיטת ירושלים, העברית. אני אוהבת יהדות, תנ"ך, ואני לא דתית. אז ככה, אני כל יום שותה לעצמי כוס יין גדול, קטן. אני גרה פה למעלה, שמאלה, תבואו לבקר! קיצור שולחן ערוך, סימן כמה. סליחה, אפשר לשאול שאלה למרות שאני לא קשורה? בטח ראיה. ראיה! תודה לך, בני. רגע, אני מצטער. טוב, חבר'ה, אני אשמח את התשומת לב של הקבוצה, אני הולך לשתף משהו אישי, משהו שקשה לי איתו. אני אשמח שכולם אז אני הולך קצת לשתף. טוב, חבר'ה, לא יודע, אני מרגיש שהקבוצה אכזבה אותי. אני לא חשבתי שככה יכולים לפגוע בי. אחד נועם, צוחקת לי בפנים. אני לא מאמין שככה הקבוצה מזלזלת בי, ששיתפתי משהו אישי. משהו כזה אישי. אני הרגשתי שיהיה רצינות ותיקחו את המילים שלי ברצינות. וואו, לא מכבד. טוב, לא יודע, אז הסופה שלי היה לי ממש טוב. בהתחלה הייתי עם חברים ביום שישי. לא בא לי לפי ימים. טוב, אז התחלתי בסופה עם חברים, ואז... נכון, סיפרתי לכם פעם שאני וחברים שלי יצאנו די, אני לא רוצה, אתם מלחיצים אותי. די. טוב, בא לי, אחר כך אני וחברים שלי הלכנו לסופש, ואז אני והמשפחה שלי הלכנו... סיפרתי לכם פעם שאני והמשפחה שלי יצאנו לחו"ל. אני לא יודע, אתם מלחיצים אותי. די, לא בא לי לפי ימים, לא בא לי סדר, לא בא לי כלום. די. מה זה? מה יעלל, רוני, אגם? התעלפתן? נו באמת, עוד פעם? סיוון אמרה לשתות מים, בנות! היי בן, מה קורה? היי גלי, רוצה ללכת להגלת קפה? די, בוא להגלת קפה היום. את זוכרת את הפעם הזאת שהייתי בהונג קונג? וגם, זוכרת שאני היו"ר של ועדת פרטים, ממש לא עניין. מה זה משנה קבוצה בכלל? אתם רואים פה קבוצה? מה זה משנה ערכים? הכל סתמי, הכל זמני. מה שתדבר על ערכים בכלל? מי של אמא שלו? מי אוהב את אמא שלו? מי? אל תבוא. גובהו 1,000 מטר, אורכו 1,000 מטר. נטע, האם אתה מכיר את ההר?